فيديو ورا شخصي خالص هوريد ازاي ذلك انا مش אני יכול לשים גם, אני כרגע יותר מתעסק עם קומנטים, אבל אני יכול לשים גם להראות על איזשהו אותם ושלוח לחבר, החבר מקבל כמובן מעורר, הוא פותח את זה, כל האובייקטים הוויזואליים שזרקתי על הדף נפתחים לו באותו רגע שהוא פותח. רציתי לפתוח וידאו ולעשות משהו, לראות משהו אחד היום.